קוראים לי לוסי בלבל, ממשפחת בלבל, נשואה לקלמרו. אז מי שמכיר אותי בארץ, מכיר אותי כקלמרו, ומי שמחוץ לארץ, שזה הרבה חברים יש לי, מכירים אותי כלוסי בלבל. אני באה ממשפחה מאוד מאוד עמידה. אני נולדתי בחודש אפריל 1944 בקהיר. גרנו בבלוק, בבלוק זה אמצע קהיר, זה אזור מאוד יפה, מאוד מסודר. זה אזור שעל יד המוזיאון של מצרים, אם מישהו מכיר, זה על יד קסר א-ניל, מי שמכיר, יכיר את בבלוק. אני באתי ממשפחה מסורתית, זאת אומרת שקידוש עשינו, חגים עשינו, כיפור צמנו, אבל נסענו בשבת. לא בדיוק נסענו, למה במצרים, וזה קוריוז, ידענו לנצל את הנהגים הערבים. בית הכנסת הגדול היה רחוק מהבית, אז היינו משלמים מראש לנהג מונית, והיה לוקח אותנו לבית הכנסת. וככה נהגנו גם בחגים, ובכל פעם שזה היה חג או משהו שאבא לא היה מותר לו לנסוע בגלל שהוא שמר יותר, אז שילמנו מראש לנהג המונית, זה גוי שבת, ואז הוא לקח אותנו לבית כנסת או לאן שרצינו ללכת. באיזה שנה עלית, לוסי? עליתי ב-1966, ב-1 לינואר 1966. בת כמה היית? הייתי אני ילידת 44, נדמה לי 19. תספרי קצת על המשפחה שלך, ומה אבא שלך עבד, כן. ומה אמא שלך. אני נולדתי, כמו שאמרתי, למשפחה מאוד עמידה, וגרנו בבבלוק, בבניין ענק. מה זה ענק? קשה להגיד כמה. למטה היו 10 שומרים. זה בניין שהמלך פרוק בנה לקצינים שלו, אבל בגלל שהיהודים היו מאוד עשירים, קיבלנו את זה במכרז, את הדירה שם. אז המלך כנראה יעדיף לקבל כסף מאשר לתת לקצינים שלו. 90% מהבניין היו יהודים. 90%. זה דירות ענקיות, דירות של 7 חדרים, הכל פרקט. אני חייתי בילדות שלי ילדות מאוד יפה. הייתי נסיכה, בת יחידה עם 2 בנים, אז ברור שהייתי נסיכה בבית. כל מה שרציתי, אבא היה אומר, תבקשי את הכוכבים, גם יהיה לך. עד כדי כך, כדי להסביר כמה החיים שלי היו טובים. כל זה ולמלך פרוק נתן ליהודים באותה תקופה מעמד מאוד גבוה. הוא נורא אהב אותם, הוא לא התאכזר אליהם. אני למשל יכולה להגיד לך שמנהלי בנקים היו יהודים. חנות סיקורל, שזה משהו כמו קניון הזהב או קניון עזריאלי, זה היה שייך ליהודי. אני רוצה להבדיל בין קהיר לאלכסנדריה. אני נולדתי בקהיר. זה אורח חיים שונה לגמרי. בקהיר היו הספרדים, הרוב, שזה הצ'חצ'חים, ובאלכסנדריה היו האירופאים יותר, שזה הווזרוזים. למה רוב אלו שגרו באלכסנדריה, באו מפולניה, אחרי מלחמת העולם השנייה ירדו לאלכסנדריה. ואלו שבאו לקהיר, או נולדו בקהיר, למה כולנו באנו מספרד, זה אינקוויזיציה הייתה הרי. הם פלשו לכל העולם היהודים, ועלו ברגל חלק למצרים, חלק לפולניה, חלק לטורקיה, התפזרו בעולם. אז מי שעלו למצרים, שהגיעו בנמל, הגיעו עם אוניות, חלק נשאר באלכסנדריה, וחלק ירד לקהיר. אנחנו מאלו שהלכו לקהיר, כי אני סבא רבא שלי. אנחנו איטלקים במוצא. יש לי דרכון איטלקי עד היום, גם הילדים שלי והנכדים שלי. אנחנו איטלקים. ובסוף אני אספר קוריוז על הדרכון הזה. ובקהיר באמת, בתקופת המלך, אני יכולה להגיד לך באמת שהחיים שלנו היו מאוד מאוד יפים. ומה אבא שלך עבד שככה? אבא שלי
היה אחד הסוחרים הכי גדולים במצרים. הוא עבד בכל דבר, כל מה ששייך לתכשיטים לנשים, לבגדים תחתונים כמו קומבינזון, תחתונים מניילון, היו קופסאות עם תחתונים עם כל יום צבע אחר, סנדיי, מנדיי, צ'וזדיי. הוא עשה המון כסף, אבל הוא התחיל את העבודה שלו בתור פועל, והוא עשה כסף רב. קשה להאמין, אבא שלי היה אנאלפבית, לא עשה בית ספר, אולי כיתה א', אבל דיבר 3 שפות, היה לו ראש קומפיוטר. כשהתחיל לעבוד, היה הצבא הבריטי כובש את מצרים עוד, והוא התחיל למכור להם גפרורים בבסיסים. הוא התחיל לראות שזה הולך יפה ועשה הון. אחרי כשגמר למכור להם גפרורים, היה עטים, קראו להם פארקר, עטים. והאנגלים מאוד אהבו את העטים האלו, אבל זה היה נורא יקר לייבא אותם מחוץ לארץ, אז הוא מצא חברה שעושה עטים כאלו, פר.קר, והוא מכר אותם בקור פארקר. הוא עשה הון עוד יותר גדול, ולאט לאט ההון הזה גדל. הייתה לו בעיה, יהודים היה להם אסור לייבא, אין להם אישור לייבא סחורה. אז מה הוא עושה? הוא לקח בן אדם שאין לו כלום, ערבי, קוראים לו אל-חאג' מוחמד דיאב. אין לו כסף, אין לו כלום. אמר לו, תקשיב, אתה תבוא עם השם שלך כערבי, יהיה לך רישיון יבוא, אנחנו נייבא סחורה על שמך, אני אעשה את כל המסחר במצרים, ונתחלק 50-50. וככה זה היה ביניהם. התחלקו בכסף, עשו המון כסף, באמת. משפחת אחת, מוחמד דיאב, היו ממש קרובים אלינו, כמו משפחה. חיינו ביחד, החגים ביחד, מתנות, הכל יפה. המצרים ידועים בקבלת פנים יפהפייה. ידועים איך לקבל, איך לדבר, איך להיות מנומסים, ג'נטלמנים, הכל. אבל, תמיד יש אבל שאת מגיעה לקהל ערבי. ברגע שמסתובב ישראל או אומרים יהודי ציוני, או ישראל עשתה משהו, הקערה הייתה מתהפכת. היו אנשים שהיו ככה חברים כן, שלכם? גם אנשים שהיו חברים שלנו, וגם בזמן המלך פרוק. בזמן המלך פרוק, אני זוכרת, השותף של אבא, החג מוחמד דיאב, הלך הלשין על אבא, שאנחנו מדליקים פנסים במרפסת למטוסים ישראלים, שזרקו פצצות על העם המצרי. אז באו, לקחו את אבא 3 ימים, לא ידענו לאט, ואבא כשחזר, כמו שהלך, פתח דלת ונכנס, לא סיפר מה עשו לו. אבל הערבים בדרך כלל, במצרים, בייחוד במצרים, עם כסף, יכולת לקנות אפילו את מלך פרוק. תשלמי כסף, תקבלי הכל. והמשכנו לחיות עם המלך. הם כיבדו את הרב הראשי מאוד, הרב הראשי של הקהילה היהודית, הרב נחום. זה רב היה כמו מלאך. בבית הכנסת הגדול, שהוא היה יושב על הכיסא הגדול על יד ההיכל, כל מי שנכנס לבית הכנסת, מקטן עד גדול, עובר מנשק לו את היד. נתנו לו כבוד, והמלך נתן לו תואר פאשה. מה זה אומר? תואר פאשה זה כמו לורד, משהו כזה. הוא נורא כיבד אותו. מת החכם נחום באיזשהו שלב, והגיע עובדיה יוסף למצרים. האמת שאני מאוד פחדתי מהרב הזה, הוא היה שחור, לבש שחור, לא כמו הרב נחום שכולו תמיד היה בלבן. לא היה לי קליק איתו, לא הייתי הולכת לנשק לו את היד, אבל הוא היה רב טוב. גם בנות היו מנשקות? בבקשה. כן, האחרים נשקו לו את היד, זה הרב הראשי. אני בתור ילדה, הייתי קטנה עוד. פחדתי ממנו, הוא היה שחור. בשבילי השני היה זקן לבן, לבש לבן, הכובע על הראש לבן, הכל מסטן לבן. הוא היה כמו מלאך בשבילי. אבל הוא היה רב טוב, אבל הוא החזיק מעמד רק 2. אני לא יודעת למה, הוא לא הסתדר. הרב עובדיה? כן. רק 2 והוא עזב. ואז לא היה לנו רב ראשי. בשנת 53, ככה,
התחילו מהומות במצרים, והתחילו להגיד שהמלך לא בסדר. טוב, לא, בואי נמשיך את עניין המלך. הלכתי לבית ספר צרפתי פרטי, מיסיון לאיק פרנסז, בבבלוק. לא יהודי. לא, זה בית ספר פרטי ששילמנו הרבה כסף שם. אני ואחי הצעיר למדנו שם, אחי הגדול למד בקולז' דה פרר, זה בית ספר של נזירים, עם משמעת מאוד מאוד קשה. היו מרביצים לילדים, אם לא למדו, אם עשו מה... כמו שרואה בסרטים את הנזירים בבתי ספר של פעם, איך היו מתנהגים, ככה התנהגו. אז זה ההבדל בינינו לבין אחי הגדול, שעד היום הוא עוד בן אדם כזה קשה. ומיסיון לאיק פרנסז זה בית ספר עם ראש פתוח. למדתם בשפה הצרפתית? צרפתית. הייתם מדברים ערבית? חכי, אני אספר לך, לאט לאט אני אגיע. אז אני ואחי הצעיר נכנסנו למיסיון לאיק פרנסז ולמדנו ככה. בבית הסבתא שלי, מצד אימא, דיברה ערבית. ודיברה קצת לדינו, קצת, היא לא ידעה הרבה, דיברה קצת. ואנחנו דיברנו, עיקר השפה הייתה ערבית בגלל סבתא, אבל דיברנו גם צרפתית הרבה, למה כשבאו חברים ודיברנו את השפה שלמדנו בבית הספר, זה שפת אם. בבית הספר למדנו צרפתית, למדנו אנגלית ולמדנו ערבית. לא ב5 יחידות, בזמן המלך לא היו יחידות. למדנו, לא יודעת כמה יחידות, אבל למדנו. השפה הערבית והאנגלית לא היה במעמד כזה גבוה. הצרפתית זו הייתה שפת האם בבית הספר. בזמן המלך גדלתי, התחלתי להיות בת 14-15 בערך, שהוא עוד היה כאן. אז התארגנו כקבוצות נוער. היינו נפגשים בימי שישי בבית הכנסת הגדול. זה היה מקום המפגש של הנוער, למה ביום ראשון יש לנו חופש. ביום ראשון זה היה חופש שלנו, לא בשבת, כמו באירופה. והיינו מחליטים אצל מי עושים סורפריז פארטי. ושם החלטנו למי ללכת במוצאי שבת, לרקוד, לשתות, לאכול. ואז לכל אחד היה לה חבר. בחרה לה חבר והלכנו לרקוד. היו לי חיים מאוד מאוד נעימים, מאוד טובים, מאוד עשירים. היה לי הכל. הייתם חוגגים חגים יהודיים? אז מבחינת החגים, כמו שאנחנו חוגגים גם בבית היום, אין הבדל לפי דעתי. אנחנו שמרנו פסח, זה מצה, רק מצה. היו לנו 7 משרתים בבית. זאת אומרת שאמא כמעט לא עשתה כלום, למה סבתא לא נתנה לה את המטבח. כל הזמן שהייתה בחיים, ואימא שלי הייתה פנויה, יכלה לצאת עם החברות שלה לעשות כיף חיים. פסח, אכלנו מצה, 7 ימים, היינו מארחים הרבה אנשים בבית. כן, כן, היינו יהודים וערבים. גם ערבים, כן, היו לנו שכנים טובים מאוד, ממש טובים. היו באים ומאוד נהנים, המון מתנות היו מביאים. כיפור היינו צמים ממש, לא כמו פה, שמרנו יותר שמה. יהודים בחוץ לארץ שומרים יותר מאשר בארץ. תדעי לך, פה זה אחרת. אין דבר כזה שיהודי במצרים, בקהיר לא צם. אין דבר כזה. הוא היה מנודה מהחברה. את יודעת שביהודים היו גם קראים. הקיירים לא נכנסו לבית כנסת שלנו. היו רחוק מהקהילה, מנודים מהקהילה. אם בחורה רצתה להתחתן עם קראי, הייתה מנודה מהמשפחה שלה. זה כמו להתחתן עם גוי. זה המעמד שלהם, לא הכירו בהם. אז פסח, ראש השנה, כיפור, חגגנו ממש כמו שצריך לחגוג. בוודאי, אבל בר מצוות אין אולמות בקהיר. היינו עושים בבית, מזמינים טבח, עובד שבוע ימים, עושה קטרינג, ומזמינים מי שרוצים. הבתים היו מאוד גדולים, 7 חדרים היו לנו. אחים שלך היו לומדים יותר לימודי תורה? לא, אין דבר כזה. אנחנו במשפחה שלי, יהודים כן. בעלי למשל למד בבית ספר יהודי, הוא למד שם תורה, הוא למד הכל.
אבל אלו שגרו בחרטל יהוד, את שמעת על חרטל יהוד? זה משהו, זה שכונה שונה לגמרי. אוכלוסייה שונה לגמרי מאלו שגרו באמצע העיר. פחות עמידים, סוג יהודים מרמה, לא רוצה להשוויץ, פחות, הרמה פחות. כן, למה למדנו בתי ספר פרטיים, שם למדו, הרבנות שילמה עבור הבתי ספר האלו, לא שילמו כסף היהודים. אז מי שלא היה לו, שלח את הבן שלו ללמוד. שם למדו תורה. אנחנו לא למדנו. לא תורה, לא ידענו כלום, כלום, כלום על ארץ ישראל. לא ידענו שום דבר, לא דיברו על זה, זה טאבו. לא בבית ולא מחוץ לבית, לא לשמוע חדשות על ארץ ישראל, כלום, שום כלום. והכל באמת הלך על מי מנוחות בזמן המלך. החיים היו מאוד יפים. כל שבת בבוקר, אחרי בית הכנסת, היינו נוסעים לפירמידות, הייתה מסעדה של דגים שמה. 5-10 משפחות יהודיות שהיינו חברים, היינו הולכים במסעדה מיוחדת, מכינים לנו מראש את השולחן של דגים. דגים וסלטים, היינו ביחד. תמיד היהודים אהבו להתאחד ביחד, להיות ביחד. זאת אומרת, גרו נגיד בבבלוק, בגרגן סיטי, בקסריניל וזה, היו מטלפנים ומתאחדים, נפגשים במסעדה הזאת, בפירמידות, כל שבת בבוקר. ביום ראשון, גם כן היו לנו, לבית כנסת הגדול, היו המון המון אדמות של היהודים, זה ברכושם. שם שתלו יסמינים, פרחים שעשינו מזה מיץ. קראו לזה ורד, שרבת ורד. רק שמה שתלו את זה היהודים. רק אצלהם מצאת את זה. הקטיף היה, אז היו מביאים לנו, אנחנו היינו קונים את זה, והייתה לנו מכונה מיוחדת באמבטיה. הייתה באה החובסת, מכניסה את הפרחים לתוך המכונה, ממלאת מים, מרתיחה, ונופל מהברז מיץ שושנים. זה אהבנו מאוד, כל היהודים. אז בימי ראשון, אם רצינו לטייל, אז אנחנו לא מתפזרים בחוץ. הולכים לאדמות האלו, שם פותחים שולחנות, רוקדים, שרים, יושבים ביחד היהודים. מאוד אהבנו את זה. החיים, את רואה, חיים טובים, מזהירים, נפגשים ביחד. היו 85,000 יהודים במצרים, את יודעת. והרוב, בואי נגיד 70%, היה מאוד עמיד. מאוד עמיד. היו מכוניות לכל משפחה. הייתם ממש מעורבבים עם השכנים המוסלמים והנוצרים? בבניין שלנו לא היו הרבה ערבים. לצערי לא, אבל זה בניין שבאמת המלך לקח אותו לקצינים, והיהודים לקחו את הדירות במכרז. מי ששילם יותר קיבל את הדירה, ואנחנו ככה קיבלנו אותה. היו רופאים, היו אנשים הרמה בתוך הבניין, גם הערבים שהיו. בזמן המלך, כל זה אני מספרת לך, זה תקופת המלך עד 53, משהו כזה, שהכל התחיל להשתבש. התחילו להגיד שהמלך פרוק גונב את העם שלו, שהוא לא בסדר, והתחילו לאנשי המהפכה, שזה מוחמד נג'יב, גמל עבד אל-נאצר, סאדאת, התחילו להשמיע קולות לאט לאט מתוך הצבא, שצריך לעשות מהפכה, לזרוק את המלך, להוציא אותו משם ולזרוק אותו. האנגלים עוד היו במצרים, הם כבשו, הרי הם היו כובשים במצרים, האנגלים. האנגלים היו עוד במצרים גם בזמן שעבד אל-נאצר התחילו לעשות את הבעיות. ואז התחילו הבעיות במצרים. יש חלק גדול מהיהודים שפחד מהמהפכה הזאת, לקחו את עצמם, פלופ, עזבו את מצרים. שזה עם המהפכה התחילו הפרעות? רגע, לפני הפרעות. התחילו להריח היהודים, היהודים מאוד חכמים, הם ידעו כל דבר. והם היו עמוק עמוק בתוך הממשל, שמעו מהקצינים וזה שהולך לקרות משהו. אז הרבה מאוד משפחות לקחו, כמו בעלי למשל, ב-51 הם יצאו.
לקחו את עצמם לפני שיקרה להם משהו, ועזבו את מצרים. בואי נגיד 40% מה-85,000. עזבו את מצרים, ובעיקר מתוך הכמות הזו שעזבה, 60-70% באו לארץ ישראל. למה לא היה להם הרבה כסף. אז בארץ ישראל אמרו, הולכים, שם יעזרו לנו. והשאר הלכו לאמריקה, לברזיל, לקנדה, התפזרו. ידעתם שיש מדינת ישראל, לא רציתם לעלות? אבא שלי לא רצה לשמוע אפילו. בסדר, אז התחילו לעשות מהומות, התחילו לעשות הפגנות ברחובות, התחילו לשרוף את החנויות במצרים, היו עוברים דרך המרפסת שלנו, צועקים אטבח אל-יהוד. אטבח אל-יהוד זה לא להרוג את היהודים, זה לשחוט את היהודים. זאת אומרת, המילה לשחוט קיימת במילון שלהם. לא פלא ששחטו בארי, מה שעשו. אצלהם המילה הזאת היא במילון. לשחוט את היהודים, לא להרוג את היהודים. היו עוברים דרך המרפסת, ואנחנו מתנו פחד, למה כל הבניין היה מלא יהודים. למטה היו לנו 10 שומרים. ההורים שלי, כמו כל היהודים שהיו בבניין, ירדנו, נתנו להם המון כסף. השומרים האלו עמדו עם נבוט. נבוט זה מקל ענק כזה, כדי לא להכניס אף ערבי לתוך הבניין. אם לא היו עולים, הורגים אותנו, בלי בעיות. וקרתה המהפכה, ואמרו שהמלך חייב לעזוב את מצרים. אני זוכרת יום שהמלך עזב את מצרים, למה היהודים היו רגילים יולי, אוגוסט, ספטמבר, ללכת לנופש באלכסנדריה. להזכיר בית, כל היהודים באותו רחוב, בסידי ביש. לזכור ביחד, 3 חודשים אנחנו חיינו באלכסנדריה. זה היה כיף לא נורמלי. יש לך מישהו מהבוקר שם לך את השמשייה, עם הכיסאות, משלמים לו חודשית, היית ראשונה על השורה הראשונה, כל המשפחות מתאחדות שמה. כיף חיים, באמת כיף חיים למי שלא יודע מה זה, ארץ 1000 לילה ולילה. בואו אני אגיד ככה, גם אני חוויתי את זה. הייתי מספיק גדולה, בת 14, משהו כזה, זוכרת. ופתאום התחילו לעלות ולהגיד שהמלך חייב לעזוב את מצרים. הוא, אשתו והילדים שלו. והיינו באלכסנדריה אותה תקופה, ראינו את השיירה, אמרו לו, אתה יוצא, לא רוצה למות, תצא עם כבוד, אנחנו מלווים אותך עד הנמל, מעלים אותך לאונייה, ואתה הולך לאיטליה. איטליה אמרה שהיא מקבלת אותו. אז ראינו את השיירה שלו עם הילדים שלו, עם אשתו, ירו באוויר לכבודו. עשו לו כבוד והוא עזב את מצרים. מאותו רגע שהוא עזב, מוחמד נג'יב עלה ראשון, לא גם על עבד אל-נאצר. מוחמד נג'יב היה פחדן, לא היה לו עמוד שדרה. אהב את היהודים. הוא אמר בנאום הראשון שלו, ואני זוכרת, אני דוברת ערבית טובה, אמר, אני לא פוגע ביהודים שלא יפחדו, לא נוגע בהם, לא עושה להם כלום, העסקים שלהם כרגיל, אני רק, המשטר השתנה. גמל עבד אל-נאצר היה בן אדם עם הרבה כוח, ואמר למוחמד נג'יב, זה לא ככה העניין, אנחנו קודם כל צריכים להתפטר מהאנגלים, לא רוצים אותם יותר, וצריכים לבנות את סד אל-עלי, זה כמו שאת אומרת, משהו כמו ים המלח, לפתוח את הקשרים שם. והכסף, למה? כדי לעבור ממצרים לארץ אירופה, אתה עוברת דרך מצרים. זה מין קנל כזה, וזה סגור היה. האנגלים היו מקבלים כסף, נותנים לך אישור לעבור. אז למה שהאנגלים יקבלו עכשיו? הם לא רוצים את האנגלים. הם רוצים לזרוק את האנגלים לבריאות. אז אנגליה נכנסה למלחמה עם ישראל וצרפת ואנגליה. שלושתם תקפו את מצרים בזמן הרבולוציה שקרתה.
מאותה תקופה, אני יכולה רק מאותה תקופה להגיד לך שהיהודים לא היה להם יום מנוחה. לא יכלו לישון בלילה. למה אמרו שהיהודים רוצים להרוג את העם המצרי, והם גונבים את העם המצרי ואוכלים את האוכל הטוב של העם המצרי. קודם נתפטר מהאנגלים, ואנחנו אחר כך נתפטר מהיהודים. אוקיי, התפטרו מהאנגלים. האנגלים עזבו, הכל טוב ויפה. גמל עבד אל-נאצר זרק מוחמד נג'יב, הוציא אותו, הוא עלה לשלטון. הוא היה אלוהים. את יודעת מה, משה רבנו? זה היה משה רבנו בשבילה. זה הבן אדם שבא להגאיל אותם מעבדות לחירות. הוא ידע לנאום. אני אהבתי את הנאומים שלו. אהבתי איך הוא נראה. בן אדם גבוה, יפה, תואר, מדבר יפה. לא אהבתי אותו, אבל אהבתי את הבן אדם. והתחיל לעשות בעיות. התחיל להלאים את העשירים במצרים. גם ערבים וגם יהודים. ואנחנו נכנסנו להלאמה. מה זה הלאמה? יום אחד באו ב4 בבוקר, הם אף פעם לא באים בבוקר, לא בצהריים, לא בערב, רק לפנות בוקר. 7-8 קצינים, דופקים לך בדלת עם הרגליים, שוברים לך את הדלת כמעט, ואת חייבת לפתוח, את שואלת מי זה, אומרים לך כמו משטרה, זה משהו כמו השב"כ. נכנסים הביתה, אדון בלבל, אומר כן, אומר תקרא לאשתך ולילדים ולכל מי שבבית, כולל העוזרים, המנקים, אלו שעבדו בשבילנו. הייתה לנו מנקה ראשית, שהיא גדלה אצלנו הרבה שנים, היא הייתה מאוד אמינה לנו. סבתא שלי תפרה לה חגורה על הבטן, כל התכשיטים והכסף, רגע שדפקו, הייתה מכניסה בפנים, הם לא היו מחפשים אותה. מחפשים אותנו, אבל לא אותה. ברגע שדפקו, היא כנראה הלכה והכניסה את כל הדברים. נכנסו, אנחנו יודעים, מה שהם מוצאים, זהב, תכשיטים, כסף, לא חשוב מה, הם לוקחים. הם לוקחים. לא מוסרים את זה למשטרה. לוקחים, בשבילם. נכנסו, אמרו, אדון בלבל, תקרא לכולם. אני הייתי בת 15, משהו כזה, 16 אולי. התיישבו בסלון, התיישבנו. אמרו, טוב, אדון בלבל, אתה עכשיו מלאימים אותך. אבא שלי היה לו מזל, מאוד אהבו אותו בשוק המוצקי, איפה שהוא היה סוחר, איפה שהיה לו משרד. אמרו לו, שבוע מראש, תוציא כמה כסף שאתה יכול מהבנק, למה הם הולכים להכניס אותך, אתה ברשימה של אלו שמלאימים אותם. שמה זה אומר שהוא? הוא הוציא. עכשיו אני אספר לך מה קרה. אסור לספר, בהתחלה לא יכולתי לדבר על זה, למה היו עוד יהודים שם, אבל עכשיו אין יהודים, אז אני יכולה להגיד, מה שאני אומרת, זה מותר לי. אז אמרו לו, יש לך כסף, תוציא כמה שאתה יכול, לא הכל, ולפחות אתה יודע. אז אמרו לו, אדון בלבל, אוקיי, תן 3 מכוניות היה לנו. 1 לאח שלי שלמד באוניברסיטת קהיר, 1 לאבא ו1 בשביל הבית. אמא, אני עם נהג. הייתם נוהגות? לא, לא למדתי לנהוג עד היום, בגלל זה. היה מי שלוקח אותי הלוך חזור, גם פה בארץ, אותו דבר, פונקת. לא חשוב. אמרו לו, תן לנו מפתחות המכוניות, תן לנו את המפתחות של המחסנים, המון מחסנים היה לאבא עם סחורה. תן לנו פנקסי הצ'קים שלך, אנחנו שמנו יד על הכסף בבנק כבר, אין לך זכות להוציא גרוש אחד. ותן לנו מפתחות הבית. אני שמעתי מפתחות הבית, נבהלתי. אני טיפוס מאוד דעתני כזה, שאומר מה הוא חושב, לא מפחדת. אני לא מפחדת, מטומטמת, יכלו להרוג אותי במקום. אני יוצאת מאחרי אימא שלי, ואימא שלי תופסת אותי, היא מכירה אותי. אומרת לי, סתמי את הפה. אני שואלת את הקצין, תגיד לי, אתה לוקח את המפתחות שלך, ומה שאמרו עכשיו, תשימו מנעולים, אני נזכרתי, עברתי את כל זה, אז אני לא מפחדת עכשיו. אמרתי לו, תגיד לי, אתה לוקח את מפתחות הבית, אתה בא, יכול להיכנס כל רגע לבית שלנו? אומר,
איזה שאלה? זה לא שלכם, זה שלי. 3 שנים עד שנסענו, שמתי ספה ענקית, סולם, אחרי הדלת, שאם ייכנסו, אני אקום ולא יאנסו אותנו. לפחות אני יודעת שהם נכנסו. והלכו, ירדו למטה לקחת את המכוניות מהגראז', היה גראז', לא רצו לתת להם עד שאבא ירד ונתן להם אישור. ואבא קיבל משכורת מהממשלה, משכורת שאפשר רק את המנקה שלנו לתת לו אותה, משכורת חודשית. אבא שלי היה מאוד אהוב בשוק איפה שהוא היה סוחר. הערבים אהבו אותו. אפילו קראו לו אל-חאג' בולבול. חאג' זה תואר, אדון עם תואר. אמרו לו, בוא תעבוד במשרד שלנו, הרי סגרו לו את המשרדים. אתה יש לך, מביא פרנסה טובה, תעשה לנו פרנסה טובה, בוא תעבוד ואנחנו לא נגלה שאתה עובד. הרוויח יותר מאשר לקחו לו, והוא נשאר במצרים. בסדר, אני הייתי בתיכון, התיכון כבר מיסיון לאיק פרנסז, נקרא מיסיון אל חוריה, בערבית. זה הפך להיות בית ספר ערבית שמדברים בו צרפתית. בית ספר פרטי, אל חוריה זה הליברטי, אז הפך להיות ככה, בנות לא לומדות עם בנים, פיצלו את הכיתות. אז למדתם במעורב? אז עמדנו במעורב, אז הבנות, הייתי כבר בתיכון, אז אני למדתי לבד, והבנים למדו לבד, אבל החוכמה של הבנות היא יותר חזקה, נפגשים במרפאה למעלה, בטן כואבת וגם הוא כואב לו הראש, אז היינו נפגשים למעלה כדי לתאם איך אנחנו יוצאים. בבית ספר, כל יום בבוקר הכריחו אותנו לשיר את השיר של הדגל. בלאדי, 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 לקי חובי ופואדי. כל יום, כמו התקווה. מה השיר אומר? ארצי, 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 כל אהבתי וכל הרגשות שלי שלך. הם שלך, לא שלי. אז כולנו היינו חייבים לשיר. אין דבר כזה שלא תשירי. אז יש בעיה גם אם את בת 15, כן? אז כולנו שרנו, עמדים לפי תורים, שרים בלאדי, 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 אין פה. גמרתי את התיכון, והחיים הפכו להיות מאוד מאוד קשים, מאוד קשים. כיהודייה? קודם כל, בבית כנסת שמו לנו כמו אנשי מוסד. דומים לנו, אבל אנחנו הכרנו אותם, הם זיהו אותם. היו ממלאים אותם כסף, שלא ילשינו. אז הרבה כסף נתנו, אז ככה לא היו אומרים דברים רעים על אלו המתפללים. הפסקנו ללכת הצעירים לבית הכנסת, לפגישות כאלו, הפסקנו. ואת הולכת ברחוב, את מרגישה שמישהו אחרייך עוקב. אז תמיד אבא אמר, אל תלכי ככה, תלכי עם גב לקיר. למה גב לקיר? כדי שלא יכניסו לך סכין. אין בהם אמונה. תלכי עם גב לקיר. אז ככה את בטוחה שהקיר שומר עלייך. במיוחד שהייתי בחורה סקסית, התלבשתי אירופאית, בלונדינית. לא הייתה לי חזות של יהודייה. את יודעת, היהודים הם קצת שחרחרים. הספרדים במיוחד. במצרים? כן, כן, כן. הם באו מספרד, הם באו ממקומות כאלו, מהאינקוויזיציה. זה לא באו כולם מאירופה לקהיר. אז הייתה לי חזות אירופאית, אז הבחורים, את יודעת, אחרייך, הולכים בתור. וזה נורא מפחיד, אז אף פעם לא ירדתי לבד, כבר הייתי מוגבלת. שאם אני יוצאת לבית ספר, מלווים אותי והם באים לוקחים אותי. אין פה חוכמות. גמרתי את התיכון, ולא היה לי טוב. התקופה של עבד אל-נאצר הייתה לי מאוד קשה. למה? לשמוע קצת את ישראל, היינו צריכים בחדר האחרון בבית, על נמוך, על משהו באוזן, כדי שלא יקשיבו לנו שאנחנו שומעים שם. הלשינו עלינו הרבה, הרבה. היה לי דוד אח של אמא שגר איתנו, הוא וסבתא שלי, גרו איתנו בדירה. הוא היה כדורסלן בקבוצת מכבי יהודית.
עם דרכון צרפתי, ממש. באו, לקחו, שצרפת ואנגליה ומצרים וישראל תקפו את מצרים ב-56, משהו כזה, באו, לקחו אותו. לקחו אותו בלילה, במשך חודש, אמרו לנו, הרגו אותו. אמא שלו ישבה 7. ישבה 7. מישהו מהחיילים שם הביא לנו פיג'מה שלום לאדם, והודיעו לה שהרגו את הבן שלך. אנחנו לא האמנו, אבל לא ידענו איך להגיע אליו. אבא אומר, תשמעו, יש לי הרבה מכירים בממשל, אני אשחד אנשים, ואני אדע את האמת. שיחד הרבה מאוד קצינים, עד שנודע לנו שהוא חי. הוא חי בבית סוהר באיזשהו מקום מאוד לא נעים. למה לקחו אותו? בגלל שהוא צרפתי, בגלל שהוא משחק כדורסל במכבי. קראו לה מכבי הקבוצה, של צעירים. ונודע לנו שהוא בחיים. בסדר, צריך להיכנס לראות אותו, איך להוציא אותו. ממזלנו שעבד נאסר אמר, אני לא אהרוג אותם. הרי היה העסק הביש שהם תלו את דוקטור מרזוק באמצע העיר, ומרסל ניניו הכניסו לבית סוהר. אם את מכירה את העסק הביש? העסק הביש זה ממש פרשה שישראל אשמה לה, לא אף אחד אחר. ותלו את דוקטור מרזוק, ממש תלו אותו באמצע העיר. שמו סטנד ותלו אותו. ומרסל ניניו, בחורה בת 17, הכניסו אותה לבית סוהר 15 שנה, נרכבה שם. אבל מה שטוב היה, הקומיוניטי, זה הישראלי, איך אומרים? יש הארגון הישראלי, היהודי, היינו, כל משפחה, כל יום שישי, כל משפחה שהייתה במצרים, הייתה אחראית לה להביא לה בגדים נקיים, סבונים, אוכל לשישי שבת. נתנו לה, השגנו לה חדר לבד, לא עם אחרות הערביות. היא התחילה ללמד את הערביות, לקרוא, לכתוב. דאגנו לה, אבל היא בבית סוהר. לא ידענו בדיוק מה עושים לה שם. לא חשוב. גמרתי את התיכון, מה אני עושה? נכנסתי לאוניברסיטה האמריקאית, מחלקה, שנה ראשונה, פסיכולוגיה. בקהיר. בקהיר, לא רחוק מהבית שלי. מאוד אהבתי, אבל הייתי היחידה היהודיה באוניברסיטה. לא היו יהודים שם. ואח שלי למד באוניברסיטת קהיר, תואר ראשון, מהנדס חשמל אלקטרוניקה. אני לא יודעת, באוניברסיטה האמריקאית התנכלו אליי, לא היה לי חיים שם. באמצע השנה עזבתי. איך התנכלו אלייך? היו גונבים לי דברים מהתיק, היו הולכים אחריי, היו צוחקים, מדברים ביניהם עליי וצוחקים. לא היו לי חברים. לא היה לי טוב. באמצע השנה עזבתי והלכתי הביתה. הלכתי הביתה, בחורה בת 18, גמרתי תיכון. מה אני עושה בבית? לא נותנים עבודה ליהודים במצרים. אף יהודי לא עובד במצרים. רק אם אבא שלך יש לו חנות, יכולה לעבוד אצלו. אבל אבא שלי כבר לא היה לו חנות. אח שלי עוד היה לומד באוניברסיטת קהיר. היה חסר לו עוד שנה, שנתיים. שם לא התנכלו לו. קראו לו יוסף. אז קראו לו יוסף. בלבל, בולבול. לא זיהו את השם כיהודי. איך אותך זיהו כיהודייה? איך ידעו שאת יהודייה? ידעו. הם לא צריכים הרבה חוכמות, ידעו. זה בא מפה לפה, זה לא צריך הרבה חוכמות. הוא לא גילו. הוא יכול ללמוד בשקט והיה לו המון חברים. והמשיך ללמוד באוניברסיטת קהיר. הוא גם גמר את התואר שם. אז ישבתי בבית. מה אני עושה בבית? לא יכולה לצאת, ההורים לא מרשים לי.
לא יכולה להתחתן, אין יהודים כבר, הפכנו להיות רק איזה 25,000, משהו כזה, מ-85,000 שהיינו. לא לעשות צעד, ההורים מאוד היה להם מסורת, שבת לא יוצאת, כמו ערבים, את לא יוצאת. הם דאגו לך כבת או כבת. לא יוצאת עם בחורים, לא הולכת לבד בחוץ, אל תדברי עם זה, פחדו שאני אתחתן עם גוי. את יודעת, זה מין דברים כאלו שאני השתגעתי. ישבתי בבית, אבל לא עשיתי כלום. היה חבר של אבא שלי, קראו לו מוריס נחמן, עבד במשרד גרמני. משרד גרמני שבנה גשרים לצבא מצרים. הרבה שנים הוא עבד שם. איך, מה מימו, אין לי מושג. תופס אותי יום מוריס, אומר לי, את רוצה לעבוד? בואי ננסה. על הדרכון איטלקי לא כתוב יהודיה. כתוב רק איטליאן, סיטיזן. זה היה מזל שלי. אמרתי, בטח שאני רוצה. אומר, תקשיבי, אני אדבר עם הבוס, גרמני. ונראה מה אנחנו יכולים לעשות. אפילו אם תעבדי בלי משכורת, תבואי, לפחות שיהיה לך מה לעשות. זה רק מזל שלי שהתחלתי לדעת לעשות משהו, כבר להכניס לעצמי תכנית עבודה. הלכתי אל הבוס, מיסטר ספיץ, ראה אותי, התאהב בי ממבט ראשון. הייתי בבי שם, הכי צעירה. הוא אומר לי, את יודעת מה? לא נותן לך משכורת. את תעשי הודעה בעיתון שאנחנו מחפשים עובדת, למה חייבים להודיע שאת מחפש עובד. אז ככה באים עובדים, מראיינים אותם, וערבים, כן? תעודת זהות ערבית וערבים, ממש. וכל מי שתבוא אלייך, תראייני אותה, אנחנו נזרוק אותה. וזה מה שהיה, שמו שהם רוצים טלפוניסטית, ואחד שעובדת על פקס, זה היה מין טרקטור כזה, לא כמו שעכשיו פקס. פקס זה היה טרקטור כזה עם סרט, עם חורים. ויש לך שפה צרפתית, אנגלית, דוברת ערבית, פרפקט. 5 יחידות, כל השפות אני. מצטיינת דקן, אפשר להגיד. ממש, 5 יחידות גמרתי את כל הבגרות שלי. אז היית עובדת שם? אני דוברת, כותבת ערבית על בוריה. ובלי משכורת. בואי בהתחלה, נראה. בסדר, התחלתי לעבוד, הייתי מחלקת את הדואר. זה משרד שבנה קשרים לצבא מצרים. קשה להאמין, זה משרד גרמני. על השואה לא ידעתי כלום עד שהגעתי לצרפת. כלום. לא ידעתי שהרגו 6 מיליון יהודים, לא ידעתי ששרפו יהודים, לא ידעתי שום דבר. ואני עובדת אצל גרמנים. מאוד ג'נטלמנים, מאוד נחמדים, תענוג. בקריסמס היה לי מתנות, אשתו של הבוס אימצה אותי כאילו, הייתה שולחת לי כל הזמן דברים. הם זוג מבוגר. כן, רק הבוס. רק הבוס. כל החבר'ה במשרד, איטלקיה. אז הייתם חברים? היו לי המון חברים תוך המשרד, בחוץ לא יכולתי לצאת, זה אסור. היה לי נהג שהיה בא הביתה, מהטעם המשרד לוקח אותי, פותח לי דלת, סוגר לי דלת, נסיכה, לא חשוב. עבדתי שמה, ואני כבר נמאס לי, רציתי לעזוב. אני ציונית באופי שלי, בתוך הלב שלי. למה, איך, מו, אל תשאלי אותי. אח שלי לא, האח הקטן לא, אבא שלי בכלל לא, ואימא שלי הלכה אחרי אבא. ואני אומרת לו, אבא, בוא נעזוב כבר, מספיק. הוא אומר, לא, אני מרוויח כסף, לא רצה לעזוב. למרות שהלאימו אותו, לקחו לו את כל הכסף, לא רוצה לעזוב את מצרים. יש לי דוד, אח של אימא, שגר בצרפת. הוא עזב מאוד צעיר, ב-49 הוא עזב את מצרים. התחתן עם צרפתייה וגר שם, ואמרתי לו, דוד, תעשה לי טובה. אני רוצה לעזוב. הוא אומר לי, אוקיי, אני שולח לך כרטיס, לכי תעשי את הניירות. עם דרכון איטלקי אין לך בעיה לעשות ניירות במצרים, ותבואי אצלי, תגורי אצלי.
ואני אומרת לאמא, אם אמא אומרת, אבא שלך לא יסכים. אין דבר כזה שהבת נוסעת לבד. הגעתי לחודש האחרון ואני צריכה כבר להתכונן, לנסוע. ואני עוד עובדת. והלכתי, אמרתי לו, אבא, אתה יודע מה, אני עוזבת עוד חודש לצרפת. הוא אומר, על גופתי המתה. אין דבר כזה שאת עוזבת. הלך, הלשין עליי, והלאימו אותי כמו הרהיטים שלו. אסור לי לצאת. הלשין בממשלה, בממשל. אמר להם, הבת שלי, אני לא נותן לה אישור. הלכו, הלאימו אותי, או כולם או אף אחד. אז לא יכולתי לצאת, לעזוב את מצרים. אז המשכתי לעבוד, עד שיום אחד הופיעו אלינו, ואמרו לנו, אתם שבועיים יש לכם, ואתם חייבים לעזוב. זרקו אותנו. מה זה צהלתי? מה זה הייתי מבסוט? הודיעו לנו, אנחנו הגענו פה ב-66, ראשון לינואר, הודיעו לנו, בואי נגיד, באמצע שנת 65. זה היה משהו שהביא לגירוש הזה? לא, לא, שום סיבה. זהו. אמרו שהאנשים האלו, התור שלהם, כולם קיבלו גירוש. אז מה שמותר לך לעשות, לקחת $20 כל אחד בכיס, 20 קילו בגדים בתיק ולעזוב. זה מה שמותר לך. שום דבר אחר. והרכוש של הכל? שום כלום. הכל נשאר? רגע, תשמעי עד הסוף. אז אני מה זה שמחתי, קיבלנו הודעה ממש, שאם לא תעזוב אתה תלך לבית סוהר ויהיה לך צו מאוד חמור. אבא שלי פחד, הוא היה קצת פחדן. אמר, אין ברירה, עכשיו אנחנו עוזבים. לאן עוזבים? לאמריקה. לא עוזבים לארץ ישראל, מה פתאום? אבא שלי מרוויח טוב. כל היהודים העמידים במצרים, היה בחור שקראו לו דואק. הוא היה מבריח כסף ליהודים לחוץ לארץ. עכשיו אני מדברת פעם ראשונה על זה. פחדתי קודם. היה בא הביתה עם שקיות, שמים תפוזים, שקיות חום כאלו מנייר, ממלאים את הכסף, ומי היה מבריח לנו? טייסים סעודים. הרי הטייסים הסעודים יש להם כמו גוף דיפלומטי, הם לא בודקים אותם. הדוד פתח חשבון בשוויצריה, הם לוקחים 60 אגורות מהלירה, שזה 100 אגורות, 40 אנחנו, הם 60. ולקחנו את הריסק. חלק גנבו אותם, שום דבר לא הגיע. אבל בגלל שידענו עם מי יש לנו עסק, לקחו גם כסף, בונוס על זה הרבה. הכסף שלנו, מה ששלחנו, הגיע לשוויצריה, בחשבון מיוחד שהדוד פתח. וככה זה הלך במשך שנתיים, שולחים כסף, לפחות חלק מהכסף. ו40 אגורות, רק אנחנו 60 אגורות, מי שלקח את הכסף. ואני המשכתי לעבוד עד שזרקו אותנו שבועיים. באו יום אחד, אמרו שאתם צריכים לעזוב בתאריך כך וכך. יש לי את זה בדרכון. פה כתוב איזה תאריך, באדום, וכתוב על זה יהודים. פעם ראשונה שכתבו יהודים על הדרכון האיטלקי, שאף פעם לא רשמו יהודי. ומפה באמת אמרו, כן, אתם יוצאים בשעה 6 בבוקר, קצין יבוא עם המשפחה שלו, ייקח את הדירה שלכם, המפתח אצלנו. ב6 בבוקר, אמא אומרת, אל תסדרו מיטות, למה כולנו היינו צריכים לפני לצאת לסדר מיטות. הכל צריך להיות טיפ-טופ, ואז אנחנו יוצאים לבית ספר. אל תסדרו מיטות. השארנו מזלגות, כפיות, מטפוחים, סדינים, שטיחים לבריאות אמת. הכל, הכל, בית קומפלט. 7 חדרים, נברשות קריסטל וקריסטל אמיתי, פסלים. איך אפשר? אסור לנו לזוז, עוקבים אחרינו. מי ייקח סיכון למכור משהו בשביל עוד קצת כסף? בחיים לא. תולים אותך, הורגים אותך. מי צריך לקחת סיכון כזה? הבית, איכשהו. ב6 בבוקר הוציאו אותנו לפרוזדור, נהג חיכה לנו למטה,
לקח אותנו לאלכסנדריה, משם עלינו על אונייה בשם אספריה, לצרפת, למרסיי. לא יודעת, את רוצה את החלק הזה? הגענו למרסיי, על האונייה, ובמרסיי, אז מה עושים? איפה הולכים? אני אמרתי, הולכת לארץ ישראל. עכשיו אתה לא יכול לשלוט עליי, אני בת 20. אבא שלך עדיין לא רצה לעלות לארץ ישראל? עד יום מותו. הוא כעס עליי עד יום מותו. לא הסתדר פה. אמרתי, אני הולכת לישראל. לא אכפת לי לשבת על המדרכה לבקש נדבות, לא נוסעת לאף מקום, לא עוברת טראומה כזאת עוד פעם, עם ילדים, אם אני עושה ילדים. הם לא יעברו את הטראומה הזאת של לעקוב אחריהם. בוודאי, די, את עוברת את זה פעם, כמו של קיבוץ בארי, אני לא חושבת שיעברו את זה פעמיים. זה נשאר לחיים, הטראומות האלו. טראומה כזאת של לעקוב אחרייך, הפחד שמישהו ידפוק אלייך בלילה, הפחד שיקחו אותך מהבית, זה הרגשה, אף אחד לא יכול לדעת איך זה, רק מי שעובר אותה. רק מי שעובר את הדברים האלו יודע בדיוק מה זה שלוקחים אותך, מה זה שעוקבים אחרייך, מה זה אנטיסמיזם, זה נורא והיום. מה זה בבית ספר מתנכלים אלייך. זה פשוט נורא והיום, נורא והיום. זה לא הגיוני, זה לא דבר שיוצא ממך. זה דבוק כמו דבק. עד היום יש לי את זה. בגלל זה אני חזקה, גם במלחמה. אני לא פחדת. אז הוא אומר, אנחנו הולכים לארצות הברית, אני אומרת לא. ומה שעוד יותר גרוע, שיש שני ארגונים, ההיאס והסוכנות היהודית. ההיאס רוצה שתבואי לאמריקה, אם את יהודייה אקדמאית, שאח שלי כבר אקדמאי, יש לו תואר, הנדסה, חשמל, אלקטרוניקה. אני אחרי בגרות, דוברת הרבה שפות. אנחנו בריאים, אחי הצעיר עוד היה בתיכון, אפילו לא בתיכון, ביסודי. משפחה בריאה, היהודים רוצים אותך שמה. מוכנים להביא אותך לאמריקה, לתת לך בית, עבודה, משכורת, הכל. זה ההיאס. הסוכנות היהודית מצד אחר, מושכת אותך לישראל, שמה לא נותנים לך הרבה, אבל מנסים לשכנע אותך שאת יהודייה ובשביל מה לך ללכת לארץ של נוכרים, ומספיק מה שעברת, אנחנו ניתן לך בית. לצערי הרב, יש לי בן דוד שגר בצרפת, זכרונו לברכה, קראו לו אמיל, הזמין אותנו לקידוש איזה ערב, עשה שחור משחור על ארץ ישראל. ארץ אין בה אוכל, נותנים לך קופונים. אתה סלומון זה אבא שלי, מה, אתה תאכל קופונים, אתה שאכלת קוויאר ושרימפסים, אכלנו שרימפסים גם במצרים, ודגים וסטייקים, מה אתה תאכל שמה? 2 זיתים, חתיכת גבינה, קופונים. יותר מזה לא יהיה לך. שמה אין חשמל, יש חושך מצרים בלילה. שמה אין מכוניות, אתה הולך על גמלים או חמורים, או על עגלה חמורים. אתה לובש חקי, שורט וכובע טמבל. זה מה שיש לך בארץ ישראל. אל תלך. זה לא בשבילך. לך לאמריקה, תעשה ביזנס. אתה איש עסקים. אז אומר לי, מה את רוצה לקחת אותי? לאן את רוצה לקחת אותי? אני לא בא. אמרתי לו, אל תבוא. אני בת 20, אין לך זכות להגיד לי, בבת 20, שום כלום. אני הולכת. סבתא שלי, היא עזבה לבד לפנינו וגרה פה. והדוד שלי גם. אמרתי, אני הולכת לבקש נדבות, לא אכפת לי. הייתי ציונית, לא אכפת לי. הייתי מאוד מורדת, אני טיפוס מרדן עד היום, מאוד כזאת. מורדת, כל דבר. עד שאני לא משיגה מה שאני רוצה. בסוף אח שלי שכנעתי אותו הגדול שיבוא איתי. אז אבא שלי ראה שמשלושת הילדים 2 כבר הולכים לו. מה הוא יעשה? אמר, טוב, נלך כתיירים, לא עולים חדשים. היה לנו כסף, הרי שלחנו כסף. נלך כתיירים. הוא אמר לעצמו, חודש, חודשיים הפסיכית הזאת, תראה שאין לה המפונקת.
שיש לה חיים של פרינססה, תראה שאין חשמל, אין אוכל, תגיד אמריקה, נלך כתיירים. משפחת בלבל היא משפחה מאוד ענפה. המון בני דודים בארץ היו לנו. ביקש מהאחיין שלו, אבא, שיזכיר לנו דירה. עלינו על אונייה מולדת, ועל האונייה מולדת כתוב על המזוודות בלבל. בא בחור, מדבר בעברית איתנו, אנחנו לא מבינים עברית, לא מדברים עברית. אז הוא אומר, אתם מדברים ערבית? הרי גם צרפתית הם לא ידעו, אלו שעזבו הרבה לפנינו. במיוחד אלו שלא למדו בית ספר כמו שלי. אמרנו כן, הוא אומר, בלבל, אני גם בלבל. מי אתם? גילינו מישהו בלבל על האונייה. אבל מסתבר שהבלבל הזה גר בחיפה, וזה המשפחה הכי ענייה מתוך המשפחת בלבל. ואז לא היה לה קשר עם כל החמולה שהייתה חולון בת ים. התמקמו שם. לא חשוב. באנו עם אונייה מולדת, הגענו לחיפה, תיירים, לא עולים חדשים. בסדר, כל המשפחה הייתה שם, אנחנו אחרי המוהיקנים, האחרונים במצרים. ובא סלומון בלבל, האיש העשיר, כולם יודעים, יש לו כסף, יש לו בת, יש חתנים, יש מה לעשות איתם. כולם באו, כולם. יצאנו עם המכונית שלהם לדירה שלנו, איפה שהזכירו דירה. הבת דודה האחיינית של אבא אמרה לו, תבואו אליי הביתה, אני עושה לכם שולחן, קבלת פנים. כל הדרך מחיפה עד חולון, חושך מצרים. לא היה חשמל, לא היה מואר. וכל הזמן הוא עקץ אותי, אומר לי, את רואה? אמרו לך. ואני שותקת, אמרתי, הבן אדם צודק. כנראה זה ככה בארץ הזאת, אין כלום. וזה גרם לך? הגענו לחולון, היה לה וילה, 2 קומות. אחותו של אבא גרה איתה, זו האחיינית שלו. איזה שולחן. גם זה לא שכנע אותו. אז בסדר, יש לה אוכל. מה את חשבת על הארץ? כלום, לא חשבתי כלום עוד. עדיין שמחת שאת פה, רצית לא, חכי. אז יש אוכל, לקחו אותנו אחרי שאכלנו והכל, לקחו אותנו לדירה שלנו, שדרות העצמאות בבת ים מול הים, 5 חדרים, שדרה. קמתי ב5:30 בבוקר, אני פותחת מרפסת, מה זה שדרה? הכל פרחים, מכוניות, ים. הולכת, אבא, קום. אומר, מה קרה? אומר, בוא, תראה. אמרתי, זה מה שאמרו לך, תסתכל. אומר, יאללה, כלאם פאדי. זה שום דבר. זו ארץ ענייה, אין לך מה לעשות פה. אותו יום, הגענו ב1 לינואר. ב2 לינואר, בא בן דוד שלי, היה לו משרד נסיעות בחולון, זמיר טורס. אמר לי, לוסי, תראי, את רוצה לעבוד? ביום השני. אמרתי לו, כן. אומר לי, בפלטורס, היה משרד פלטורס, תיירות בנחלת בנימין, מחפשים טלקס אופרטור. את כל כך מתאימה להם, הפיזי שלך, השפות שלך, בצרפתית אין הרבה בארץ. ואני דיברתי צרפתית על בוריה, כותבת, קוראת, מדברת. בואי תנסי. אמא אומרת, תעזוב, אנחנו לא נשאר. אמר לה, תנסי, מה אכפת לך? לקח אותי. מנהל של פלטורס היה דרום אפריקאי. בן אדם מבוגר, אבל מאוד אלגנט, כזה בן אדם. אני נכנסת, מתרשם ממני. אומר, את באה ממצרים, ככה לבושה, יפה. לא, כן? שבמצרים תופרים את הבגדים, לא קונים בגדים. אז היה לי סמלה, כמו ז'קט, כמו נעליים, הכל היה טיפ-טופ. באתי לבושה, כמו שאני יודעת, שהולכים לרעיון. אומר לי, את דוברת צרפתית גם? אמרתי, כן. אומר, את נופלת לי מהשמיים, את רוצה לעבוד מחר? אמרתי, כן. ב3 לינואר התחלתי לעבוד, כטלקס אופרטור. התחלתי לעבוד. אחרי חודש, אח שלי התקבל בחברת חשמל, כמהנדס אלקטרוניקה. ואז אבא שלי רואה שמשהו כבר לא בסדר פה, שאנחנו לא הולכים על כיוון אמריקה. אחרי 3 ימים הגיע
הדוד של אמא. הרי אמא הייתה יתומה והדודים שלה גידלו אותה. הדוד הזה חיפש אותה וחיפש מתי מגיעים אנחנו לארץ. עד שמצא אותנו בבת ים, האחיין שלו, שזה בעלי, אמר לו, אני אחפש אותם, אל תדאג, אני אקח אותה. ביום השלישי הוא הביא אותו לאמא. הוא היה בחופש חודש, במקרה, בעלי. ואז הוא ביום ואחרי יום, הדוד שלי מאוד אהב את אמא, הם גידלו אותה. ביום הרביעי, אני כבר עבדתי, הוא אומר לי, תראי, אני בחופש, את רוצה לטייל? אמרתי, כן. והתחלנו לצאת, וחודש, לקח עוד חודש, אחרי 8 חודשים התחתנתי. אח שלי אחרי חודש מצא עבודה בחברת חשמל, אז אמרתי לאבא, זהו, אתה כבר פה כלוא, לאן תלך? אני הולכת להתחתן. אפילו מיטה לא קנו לי, הרי הם הפכו להיות עולים חדשים בתוך החודשים האלו, אני לא. אז הם הפכו להיות ועדיין גרתם בחיפה? אני כן, אבל אני לא הייתי עולה חדשה. את לא? רק לפני שנה שיניתי סטטוס, אני אסביר לך למה. אז הפכו להיות עולים חדשים, ורמת הנשיא התחילו לבנות אותה, הציעו להם דירה שם עם זכות של עולה. באמת כלום כסף. וקנה רכב, יבוא מצרפת, רנו. ופז'ו, סליחה, לא רנו. וראה שאנחנו כבר מתחילים להתארגן, אני הולכת להתחתן, אפילו מיטה לא הביאו לי אצלהם. למה כל כך מהר אני הלכתי להתחתן? 8 חודשים. ואח שלי הלך לעבוד, והצעיר נכנס לבית ספר צרפתי ביפו, אצל הנזירים. יש בית ספר ביפו. הוא לא רצה ללמוד בעברית, הוא רצה לעשות את הבגרות שלו בצרפתית ואנגלית. בסדר. ואני התחתנתי בחודש אוגוסט, הגעתי בינואר, התחתנתי באוגוסט. כן? לבריאות. ובפלטורס כבר נתנו לי ג'וב יותר טוב, להביא בלילה את התיירים, להחליף להם את הכסף, לקחת אותם לבית מלון, לראות מה הם צריכים. לא חשוב, היה לי עבודה טובה. ובעלי היה עוזר לי. אחרי שנה נולד נצח, במלחמת 6 הימים. יום ששחררו את ירושלים. בדיוק. 2 אחרי כשתקעו בשופר והרב הראשי אמר, ירושלים בידינו, נצח נולד. נצח זה הבן הראשון שלה? כן. נצח נולד. אז חיפשנו שם, זה היה לי מוזר השמות העברי, האמת. אבל חיפשתי שם שייתן לו משהו עבור היום הזה מיוחד. אז נצח, זה נצח ישראל לא ישקר. ונולד נצח. ואח שלי התחתן אחריי בכמה חודשים. והמשכתי להיות, בגלל שבעלי היה ישראלי, תושבת קבע עם דרכון איטלקי. לא היה לי זכות בחירה בכנסת, היה לי זכות בחירה רק לעיריות. למה? למה אני אמרתי לאבא, מתחילת הדרך, אני לוקחת על עצמי להחזיר את הרכוש שלו, למה יש לי את כל הניירות חתומים, אוריגינליים, בידי עבד אל-נאצר. כל מה שלקחו, אפילו על הכפית ועל המזלג. אני אחזיר את כל הרכוש הזה. אל תדאג. אבל אם אני הופכת להיות ישראלית, זה יקשה עליי. אז אני נשארת איטלקייה, תושבת קבע. אבל עם כל הזכויות, ביטוח לאומי, הכל יש לי. עבדתי עם זכויות סוציאליות, הכל. חוץ מזה שאני לא ישראלית. אח שלי גם הפך להיות עולה חדש. אחי הצעיר נכנס לטכניון, 4 שנים, יצא מצטיין דקן. בגלל השפה הצרפתית, אז ממשלת צרפת הציעה לו לעשות סטאז' בצרפת. הוא לא רצה לעשות 3 שנים צבא. הציע לצבא 1.5 שנה, הם לא קיבלו את זה פה. אמרו לו 3 שנים, לך תעשה סטאז' ושתחזור, תעשה 3 שנים צבא. הגיע לסטאז' בצרפת, ראו שיש להם גאון, הוא באמת גאון. הוא אחד מהגאונים שם. נתנו לו בית, נתנו לו משכורת, נתנו לו אוכל,
מה שהוא רצה והוא נשאר. אז הוא נשאר שם? גר שם. בא, התחתן פה ולקח את אשתו ונסע. הוא נשאר שם. ואני התחלתי לעבוד פה, ועשיתי קריירה מאוד מאוד רצינית פה. עזבתי את התיירות אחרי שילדתי. הייתי קודם כל במפלגת מפא"י, הרבה שנים, עד שהרגו את רבין, וזה מאוד פגע בי. ולא יודעת מה קרה לי, הפכתי ימין, לגמרי ימין, שזה היה בגין. ונשארתי יהודייה, תושבת קבע, איטלקייה, שעובדת בארץ, נשואה לישראלי. לאיפה עברתם אחרי הנישואים? אז אני עברתי ככה, מבת ים, עזבנו את הדירה כבר שהזכרנו, עברנו לרמת הנשיא. קניתי דירה שם, קנינו דירה אני ובעלי שם. עברנו אחר כך לקריית קורש. אני מאוד אמביציוזית, רציתי וילה. אז עבדתי כמו חמור כדי להשיג וילה והשגתי בקריית קורש, פה בראשון. מכירה אותה? זה מקום כולו וילות שם. אז קנינו את הווילה, גידלנו את הילדים, חיתנו 2 בנים שם, והבת נשארה. ואחר כך עברנו לפה, בגלל שנשארתי רק עם הכלבה, בעלי והילדה. הילדה כבר הייתה עם החבר שלה 7 שנים, הייתה על סף חתונה גם. אז אמרתי, מה אנחנו נחזיק בית כל כך גדול? זה מאוד קשה. עברנו לפה. אני מהעבודה שלי בתיירות, הפסקתי אחרי הלידה השנייה. ואמרו לי, אל תחזרי לתיירות, את בחורה מאוד מוכשרת, תלכי לה לייצוא. אמרתי, אני אנסה, אם אני כבר חוזרת לעבודה, אני אנסה בשנתיים שנשארתי בבית, עד שיצאתי שוב לעבודה, היה לי גן בבית. היו באים בשעה 1 ילדים, לוקחים אוכל, עוזרת להם בשיעורים, והולכים הביתה ב4. שכנים היו מבסוטים ואני הרווחתי כסף. אחרי שנתיים אמרתי, זה הזמן עכשיו. הילדים גדלו קצת, יכולתי, בין הילדה לבן הגדול 10 שנים. אז הוא היה בייביסיטר שלי. היה לוקח אותה מהגן, רוחץ לה ידיים, עד שבעלי היה מגיע. אז אמרתי, אני עוברת לייצוא. התחלתי לעבוד במשרד התאחדות למוצרי הדר, ברחוב הרכבת. זה משרד שייצג את כל הקיבוצים בארץ. הקיבוצים לא דיברו אנגלית, לא ידעו באנגלית לעשות משא ומתן. אז פתחו משרד מיוחד שמייצג את כולם, גבעת ברנר, רימון גבעת ברנר, גד גבעת חיים, פרי העמק, מילוז, כל הקיבוצים. ומצאתי לי פינה שמה. הבוס שמה גם התאהב בי. יש לי מזל שממבט ראשון אני נקלטת. ועבדתי כטלקס אופרטור בהתחלה. אחר כך אומר לי, תראי, את בחורה מאוד פיקחית. לא חבל שתבזבזי זמן מור קרטון כזה. לכי תלמדי ייצוא. אני אשלם לך. שלח אותי למכון הייצוא מול הדולפינריום. 2 למדתי מ8 עד 10 בלילה. אבל יש לי גם בעלי שטיפל בילדים. 3 ילדים. גמרתי ללמוד, ופתאום הקיבוצים החליטו שהם לא רוצים את המשרד הזה. הם מתחילים לדבר אנגלית. כל קיבוץ רוצה לבד. אז גבעת ברנר שמו עין עליי, ועברתי לגבעת ברנר. 15 שנה. עבדתי בקיבוץ גבעת ברנר כמנהלת הייצוא שלהם, במפעל רימון. עד שפזלו לבורסה ונפלו. נפלו. למה הם לא כל כך חכמים, הם פרזיטים בעבודה, תדעי לך. אבל השנים הכי יפות שלי, הכי יפות, זה היה בקיבוץ. כל מה שאת רוצה שם, זה כיף, אבל מה, הם רחלנים. לא יכולתי לחיות שם למרות שהציעו לי, בואי תגורי פה. בעלי לא רוצה, הם נורא רחלנים. הם חיים את החיים שלך, הם בתוך הבית שלך. לפעמים הרגשת בארץ שמתייחסים אלייך שונה כי את מצרית? מה? הרגשת בארץ לפעמים? בעלי היה ממורמר עד יום מותו. כן. שהרסיזם הזה, שאומרים בגלל שאתה בא מארצות ערב, אז יש עליך סמל לא טוב,
אני, החזות שלי לא כזאת. זה כנראה מה שלא נתן לי להרגיש אף פעם, שאני לא כמו כולם. או לא קיבלתי משהו בגלל שאני כזאת, באה ממצרים. לא. וגם אחים שלך, בעלך? גם לא אחי. גם לא אחי בחברת חשמל. הוא עד היום נקרא המהנדס הכי ידוע בחברת חשמל. הוא כבר בפנסיה. לא. אנחנו, יש לנו חזית אירופאית, בלונדינים, בהירים. אז את יודעת, זה איך מסתכלים עלייך, רואים כשאת יהודיה. רואים שאת ספרדיה גם? כן. בבקשה. רואים תכף. עליי לא. את יכולה להגיד, אני רומניה, אני פולניה, מה שאת רוצה. זה מאוד עזר לי. לא, אף לא שאלו אותי. מאיפה את? אני איטלקיה. זה אמת. עד לפני 2 הפכתי להיות ישראלית. מה קרה לפני 2? אז זה סוף הסיפור עכשיו. לפני 2 אני לא בוחרת לכנסת. ואני ימניה, ואני מתה על ביבי, סלחו לי. רציתי לבחור בביבי, בבחירות האחרונות. אז בשבילו ככה עשית את כן. הצעד? אז הלכתי למשרד הפנים פה, וביקשתי להפוך ישראלית. הבחורות שם אומרים, אחרי 56 שנה, את באה כאן, מבקשת אזרחות ישראלית, למה? מה קרה? אמרתי, תסלחו לי, אני רוצה להצביע ביבי, לא יכולה. זהו, החלטתי. מה זה צחקו? קראו לכולם. בואו תראו את הזקנה הזאת, אחרי 56 שנה שהיא בארץ, יש לה 3 ילדים, 8 נכדים, היא רוצה להיות ישראלית עכשיו. ניתן לה או לא ניתן לה? כולם אמרו ניתן לה ומחאו כפיים. ונחשבת עולה חדשה? לא. לא. זה כבר לא. לא רוצה עולה חדשה, לא רוצה כלום, אני כבר בפנסיה, אני לא צריכה. אז הפכתי להיות גם ישראלית, אז יש לי גם דרכון ישראלי, אבל תדעי לך שדרכון זר מקנה לך, הילדים שלי היום יודעים מה ההבדל, למה אמרו לי, אמא, בשביל מה? אמרתי, אתם מטומטמים מקבלים אותו על מגש. אנשים רצים אחרי דרכון זר, ואתם כלום, אתם קיבלתם אותו ממני. את יודעת למה טוב? אם מפנים עכשיו את ההוסטג' שיש להם, אומרים לך אלו של כפילות, ראשונים. וזה קרה לא רק פעם, זה קרה גם במטוסים שגנבו. מי שיש לו דרכון זר פחדו מהשגרירויות. אני שייכת לאיטליה, הם חייבים להתערב. את מבינה? אז בנקודות האלו את מוצאת. הנכד שלי רוצה ללמוד באיטליה היום, אוניברסיטה חינם. יש לו עבודה ויש לו גם דיור, אם הוא רוצה ללמוד רפואה או משהו. למה לא? נותנים לך מתנה, למה שלא תיקח אותה? לוסי, יש כל מיני מנהגים ששמרת עליהם מהילדות? מנהגים, בואי אני אגיד לך. אני היום, אין לי מנהגים, אבל אני שומרת את האוכל של המצרים, כן. כמו הממולאים. יש לנו דגים שאני עושה רק בפסח, של משפחת בלבל למשל. זה דגים שהמון עבודה צריכה, אבל הילדים והנכדים שלי לא מוותרים על זה. לא מוותרים. סבתא, בלי זה אין פסח. שנית כל, אני עשיתי הגדה של פסח שלי, יציאת מצרים שלי. הם קוראים את היציאת מצרים שלהם, אבל יש יציאת מצרים שלי. שאני מספרת את הסיפור שלי, ואומרת כמה טוב שנולדתם פה, כמה טוב שאתם צברים, כמה טוב שיש צהל, כמה טוב שיש מישהו מגן עליכם. לי לא היה שום דבר מזה. לי היה רק מזל וסלולת דעת שיכולתי לשמור על עצמי, אבל אני בקלות יכלו לתלות אותי, או לירות בי, או להתעלל בי, או לאנוס אותי, בגלל שאני יהודיה. ואף אחד לא מזיז אצבע ולא אכפת. אבל זה הם קלטו. הם קלטו שכמה טוב שהם צברים, שהם נולדו בארץ הזאת, שהם יהודים. עכשיו הם מרגישים, למה באירופה זה מאוד קשה היום ליהודים. עכשיו הם מרגישים. עכשיו הנכדים, חלק בצבא אומרים לי, סבתא, כמה צדקת, כמה אמרת צדק, אין צהל שמה. מקום הכי בטוח בעולם היום, זה ארץ ישראל.
תדעי לך. את לא יודעת בצרפת, הם מפחדים. באנגליה, בגרמניה, ראית מה שעשו? אבל כל זה אני עברתי. אז אומרים לי, את לא מפחדת? לא, יש אזעקה, יש לי ממ"ד, אני נכנסת, סוגרת דלת. מה קרה? יש לי את הבחורה איתי, לא צריכה עוד את הילדים שיבואו לישון איתי. 24/7, היא כל הזמן פה. סידרתי לי את כל הזכויות שלי, קופת חולים, ביטוח בריאות פרטי, ביטוח לאומי, הכל סידרתי לעצמי, שזה לא מובן מאליו. לא במצב הזה, לא בפיקחות הזאת, ולא בגיל הזה. בגלל זה, אני גם טיפוס שלא אוהב לשמור את הטוב לעצמו, אני אוהבת לתת גם אותו. אז אני מתנדבת, כותבת בפייסבוק שלי, מה שאתם רוצים, מה שאתם צריכים ולא יודעים לעשות, אני מוכנה. אני סידרתי לחברים שלי תו חניה, סידרתי להם ביטוח לאומי, גם כספית, גם שעות. גם את זה הם לא יודעים לעשות. ומגיע לך, הם לא עושים לך טובה. כל החיים שלך את שילמת את זה. שלא יגידו לך, אנחנו עושים לך טובה, לא. לא. זה מה שקרה כשאני ביקשתי לי. כי אתם לא עושים לי שום טובה, אני שילמתי עבור הדברים האלו. תחזירו לי עכשיו שאני צריכה. אבל גם למדתי להיות תחמנית. למה בארץ פה אם את לא, אוכלים אותך. יהודי אוכל יהודי לצערי. מאוד סבלתי את 9 חודשים של ההפגנות של קפלן. מאוד היה לי קשה לראות את השנאה הזאת קיימת. לא לזה חיכיתי. אבל אנחנו עוד מקרינים? את יכולה להוציא את החלק הזה. הנכד שלי נסע לרומא, הוא בצבא, 7 שנים חתום, הוא בגולן עכשיו. נתנו לו חופש, הוא נסע לרומא חודש. אמרתי לו, כשתהיה ברומא, תחפש לי בקפרי, איזו וילה קטנה, אני אלך לשם, זה הייתה כבר תחילת המלחמה. אני אלך לשם בווילה קטנה עם פרחים כאלו, צבעים וזה, אני אלך לגור שם. אז לא אמרתי לאף אחד אחר, לא לילדים, לא, רק לנכד, בצחוק. פתאום מתקשרים אליי ממשרד הביטחון, מאיפה הם יודעים מה? עוקבים אחרינו, תדעו לכם, זה לא צחוק. זה לא צחוק. אני לא אמרתי לאף אחד, לא בפייסבוק שלי, לא באף מקום. מתקשרים צריכה משגרירות איטליה, ותמיד עשו את זה בזמן מלחמות. שמענו שאת רוצה להגר. איפה שמעתם? נודע לנו, ממליצים לך מילאנו, לא קפרי. אנחנו נעזור לך. תדעי לך שכל מלחמה שהייתה בארץ, היום טלפנים לי, את והילדים שלך לא בעלי לא איטלקי, לא נותנים לו. אבל אם אני זה הוא ואשתי, הקלות שלי יש להם. נותנים לקלות, אבל לא לחתנים. כן, לא לחתנים. אמרו לי, אז אני אמרתי, איך נודע לכם, ריבונו של עולם? מאיפה אתם יודעים שאני רציתי להגר? לא, אני בצחוק, לא רוצה להגר. אני האחרונה שתרצה להגר, יש לי נכדים פה, משפחה, איפה אני אלך? צריכה למות, אני אמות איתם ביחד. וזה נותן לי סימן שפשוט מקשיבים לך בטלפון. הרי איך זה נודע? אני לא יודעת. וזה הסיפור. לוסי, יש איזה מסר שאת רוצה ככה להעביר לדור הבא, משהו שחשוב לך לומר? כן. זה בדיוק מה שאני אומרת לנכדים שלי. לכל הנכדים, לכל הצעירים, לכל הצברים, שהם ישראלים בנשמה. וקרה מה שקרה במלחמה הזאת, וזה הפליק שקיבלנו. בגלל שאלוהים לא עוזב את הבנים שלו, לא עוזב את בני ישראל. ישראל היא לנצח, לא יעזור לאף אחד. אי אפשר למחוק אותנו מעל פני האדמה. כמה שנים אנחנו קיימים ועברנו המון. אבל אתם הצעירים, אסור להגיד אני לא רוצה לחיות פה, לא טוב לי פה, אני ימני, אני שמאלי, זה שטויות. צריך תמיד לחשוב להיות ביחד. תמיד יישארו 2 מפלגות, ימין ושמאל, אבל לא בשנאה. אסור שיהיה שנאה כזאת. אנחנו אחים,
אנחנו כולנו יהודים, נולדנו יהודים, נמות גם יהודים. וזה לא יעזור לאף אחד. ויש לכם ראיה ברורה היום. תראו מה שקורה בחוץ ליהודים. תראו מה שעושים להם. תראו איזה מזל שיש צה"ל. תראו איזה מזל יש לכם שאתם פה נולדתם. כולכם ביחד בצבא, משרתים ביחד, מתים גם ביחד, מה לעשות? ככה זה מלחמות. אבל כל מה שיהיה לנו אחר כך זה טוב. ומה שקרה פה מזכיר לי הרבה משהו שהיה בתוכי ושאני כבר כמה חודשים אומרת לנכדים את זה. כאילו הייתה לי הרגשה שתהיה מלחמה. זה מזכיר לי, כל ההפגנות שהיו בקפלן, כל זה, זה מזכיר לי שמשה רבנו ירד מהר סיני עם לוחות הברית וראה את הרוקדים מסביב הפרת זהב והוא שבר את לוחות הברית. והוא הרג את אלו שלא מאמינים ורק השאיר את אלו שכן מאמינים ביהדות. זה בדיוק הזכיר לי את זה. הפליק שקיבלנו עכשיו עורר אותנו, איחד אותנו. כנראה היינו צריכים אותו. לצערי הלכו בו הרבה אנשים. זה חבל על כל אחד שהלך. על כל תינוק שהרגו. באמת מלאכים. אבל הפליק הזה היה צריך להגיע. אז תשמרו על עצמכם, תשמרו על המדינה שלכם, על הדגל שלכם. אל תרשו לאף אחד להגיד מילה אחד על זה. ישראל היא של העם היהודי ורק של העם היהודי. אבל יכולים גם לגור פה מוסלמים, דרוזים, בתנאי שיכבדו אותנו, ילכו כמונו ולא ידברו נגדנו. ושכולם יהיו בריאים, ואני אוהבת את כולם.